בבא בסרא דף מם ג. אמרנו למעלה, מעידין זה לזה. שמואל אמר, השותפים מחזיקים זה על זה, ומעידים זה על זה, ונעשים שומרי שכר זה לזה. ועכשיו הגמרא דנה, בדין השני של שמואל, מעידין זה לזה. המים נוגעים בעדותנה. אם הם שותפים בקרקע, ובא מערער ומערער, איך הם יכולים להעיד זה לזה? הרי אם הוא ייקח ויזכה, שניהם יפסידו. עונה הגמרא אחרי במעסקינן, זה כתב לי דין ודברים, אין לי על שדה זו. שותף אחד כתב לחבר שלו, תראה, אין לי פה יותר דין ודברים כאן. אז הוא לא נוגע בעדות. שאתה מה, וכי כתב לו מה היה וזה הרי לא מועיל. ואותניה האומר לחברו, דין ודברים אין לי על שדה זו. ואין לי עסק בה. וידיים מסולקות ממנה לא אמר כלום. למה לא אמר כלום? כי הוא לא אמר מפורש שהוא נותן את זה מתנה, אלא זה רק משמע מתוך דבריו. או כשהוא אומר, ידיים מסולקות ממנו. אז רשב"ם אומר, אין זה אלא לשון תפילה הוא. הלוואי שלא יהיה לי חלק בשדה זו. הוא לא אמר מפורש שהוא נותן מתנה. אז מה עוזר שהוא אומר, דין ודברים אין לי כאן? עונה הגמרא אחרי במעסקינן, כשקנו מידו. עשו ממנו קניין שהוא מסתלק מן הקרקע וממילא מקנה אותה לשותפו. שאת הגמרא, וכי קנו מידו מה יהווה, הרי מעמידה בפני בעל חובו. כמו היסוד שנלמד בדף הבא, דאמר רבי בר שמואל משמי דשמואל. המוכר שדה לחברו שלא באחריות. ראובן שמכר לשדה לשמעון בלי אחריות. אין מעיד לו עליה. הוא לא יכול להעיד על זה. אם מחר יבואו עוררים על שמעון, ראובן לא יכול לבוא להעיד לטובתו, כי יש לו אינטרס שזה יישאר אצל שמעון, בפני שמעמידה בפני בעל חובו. ראובן רוצה שאם יהיה לו איזה בעל חוב, והרי לא יהיה לו מאיפה לגבות מראובן, הוא ילך לשדה ששמעון קנה מראובן ויגבה אותה. לכן נוח לו שהקרקע תישאר ביד שמעון, וכך הוא ייפטר מן הלווים, הוא לא יהיה לווה רשע ולא ישלם. אז אם כן גם פה, אפילו שהשותף הזה יקנה את זה לשותפו, עדיין הוא נוגע בדבר כדי שהבעל חוב שלו יוכל לבוא ולטרוף מכאן. אומרת הגמרא, אחרי במעסקינן דקביל עלי אחריות. כשהוא נתן את זה מתנה לשותפו, הוא מקבל על עצמו אחריות. איזה אחריות? אחריות דמה. הנה אם האחריות דאלמה. היינו, שכל סיבה בעולם שיבואו ויוציאו את זה מהמקבל, הוא יפצה אותו. אז בטח הוא נוגע. כל שכין דניח עלי. איך הוא יכול להגיד לטוב התוארים, יקחו לו את זה, הוא צריך לשלם לו. אלא אחריות דעת עלי מחמתי. השותף שנתן את זה מתנה לשותפו, קיבל על עצמו אחריות שאם יטרפו את זה מהשותף מחמת הנותן, אז הוא יפצה אותו. אבל אם זה מחמת מישהו זר, הוא לא יפצה אותו. אז במקרה שבא מישהו זר ומערער על השותף, הראשון שנתן יכול להעיד כאן, כי הוא לא נוגע בעדות, כי ממו נפשך. הרי על הטריפה הזאת שהמערער מבחוץ יבוא ויקח, הוא לא יפצה אותו, אין לו פה שום אחריות. ועל זה שהוא רוצה להעמיד את זה בפני בעל חובו, אוקיי, גם אם בעל חובו ייקח את זה, מה הוא ירוויח? הרי הוא יצטרך לפצות את המקבל, אז בעל חוב אחד תמיד יישאר לו. הוא תמיד יחשב לו וראשו ולא ישנה. אז אם כן, הוא לא נוגע בעדות כאן. שואלת הגמרא, וכי מסלק נפשי מי מסתלק? כשאדם מסתלק מדבר, אתה אומר שהוא כבר יותר לא נקרא נוגע בעדות כאן בכלל? ואותניה, בני עיר שנגנב ספר תורה שלהם. אי אפשר לדון את הדיון הזה. אין דנים בדייני אותה העיר, ואין מביאים ראיה מאנשי אותה העיר, כי כיוון שזה ספר תורה של כל בני העיר, הם נוגעים בדבר. ואם איסה שאפשר להסתלק, לסלקו בתרי מיניו, שיסתלקו מהזכות שלהם בספר הזה, ולדיינו, עונה הגמרא, בספר תורה זה בלתי אפשרי. שיינה ספר תורה דלשמיע קאי, אז זה תמיד הם ישמעו ויצאו ידי חובה בספר תורה הזה, אז איך הם יכולים להסתלק? תושמע, האומר, תנו מנה לבני עירי, תחלקו להם מנה אחד. אין דיינים בדייני אותה העיר, ואין מביאים ראיה מאנשי אותה העיר. מה שהם נוגעים בדבר, שאתה מראה, מה אליסלקו בתרי נפשי ולידיינו, שיתנו את
חלק שלהם במנה והסתלקו מכאן. עונה הגמרא, אך אינמי בספר תורה, תנו מנה לקנות ספר תורה. תושמע, האומר תנו מנה לעניי עירי, אין דנים בדייני אותה העיר, ואין מביאים ראיה מאנשי אותה העיר. אז קודם כל הגמרא מתפלט, מה קשור? למה הדיינים קשורים לעניים? ותסברו, עניים שק לדיון הם יפסלי, הם לא נוגעים בעדות, הרי הם לא עניים. אלא הם אין דיינים, אין דנים בדייני עניי אותה העיר, והם מביאים ראיה מעניי אותה העיר. כך כתוב, זה הפשט בברייתא. ואמר, להסתלקו בתרי נפשי ולדיינו, שיקבלו כסף ממקום אחר או שיתנו בעצמם כסף, והסתלקו מהמנה הזה המחולק לעניים, וידונו. עונה הגמרא או חנמי בספר תורה. אז אם ככה, ומה קורה לו עניים? הרי לקנות ספר תורה זה לא שייך דווקא לעניים. עונה הגמרא, זה הכל אצל ספר תורה, עניים הם. אומר רשב"ם שכולם צריכים לו. ודרך בני אדם לקרוא בני עירו עניים כשאין להם ספר תורה, דעניות גדול הוא זה. הבאתם אל העולם כדקטני, בכסף של צדקה. עניים ממש. ובעניים דרמו עליו. מדובר בעניים שמוטל על כל בני העיר לפרנס אותם. אז אם כן, דייני העיר, הם מרוויחים על ידי שעניי העיר יקבלו צדקה. ואיך אדם, אידי קיץ לו, אם נגיד שכל אחד מתושבי העיר נותן סכום קבוע בשנה לטובת העניים, להתבו בתרי מיניים אידי קיץ לו, ולדענו על ידי זה מסתלקו. אוכל מזכין את זה לא קיץ לו. אז אם כן, על ידי שעניים מקבלים פתאום צדקה, שאר עניי העיר, שאר האנשים של העיר חוסכים מלתת להם צדקה. ביתם על עולם דקיץ לו, ואף על פי כן יחל עולם עד כיוון דרווח, רווח, סוף סוף אם יש לעניים ברווחה, אז יקזזו אפילו אם זה קיץ. אז לכן הם נוגעים בדבר. הדין השלישי שאמר שמואל, שהשותפים נעשים שומרי שכר זה לזה. אם שותף אחד מחזיק אצל, יש להם איזה משהו, סחורה בשותפות, שותף אחד מחזיק חצי, השני מחזיק חצי, כל אחד הוא שומר שכר, תמורת זה שחברו גם כן חייב לשמור כשומר שכר. שאתה אומר, מה היא שמירה בביילימי? יש לנו כלל גדול בתורה, למדנו את זה בבוב מציאה. הפסוק שנאמר אצל שואל, אם בעליו אמו לא ישלם. מה זה אם בעליו אמו? אם הבעלים היו יחד עם השואל, או עם הסוחר, אנחנו לומדים סוחר משואל. הם שירתו אותו, הם עשו אצלו עבודה, בשעת ההשאלה או בשעת ההשכרה, אז הוא כבר פטור. הוא פטור אם יהיה חיובים חמורים של אונס ששואל חייו, או שבורה ומתה ששומר סוחו חייו. אז למה הם שומרי סוחו זה לא זה? הרי כל אחד שומר על השני, אז ישמיר בביילים. אמר רב פופד, אמר לי, שמור לי היום ואני אשמור לך למחר. לא מדובר בסחורה שהוא שומר חצי והוא שומר חצי. לא. הוא אומר, אתה תשמור היום בשבילי ובשבילך את כל הסחורה שלנו ביחד. תמורת זה מחר אני אשמור לך. אז כשהוא מתחיל, הראשון מתחיל לשמור, השני אין בעליו אמו, ואחר כך כשזה עובר לשני, אז הוא השומר לבד, זה לא בעליו אמו. לכן יש להם חיוב ששומר סוחו. אנחנו נעמוד כאן, ובדף הבא, אם יוצא השם, נתחיל כבר בסוגיה פה, כמו שזו סוגיה אחת שלמה.